פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת בשלח שנת תשע"ג. השבת נקראת בשם שבת שירה, על שם שירת הים, והשבת היא שבת מיוחדת בנוסף לשירת הים, גם שבת ט"ו בשבט. אנחנו רוצים בעזרת השם לעסוק על נושא אחד מתוך מגוון הנושאים שיש כאן בפרשה. לאחר שעם ישראל עובר את ים סוף ועם ישראל שר את שירת הים, בסיום שירת הים לוקחת מרים הנביאה אחות אהרון את התוף בידה, ותצאנה כל הנשים אחריה בתופים ובמחולות, והן אומרות את השירה שלהם, ובעצם עם ישראל נמצא לאחר שים סוף נקרע והמצרים טבעו. אומרת התורה: וישא משה את ישראל מים סוף, ויצאו אל מדבר שור, וילכו שלושת ימים במדבר ולא מצאו מים, ויבואו מרתה ולא יכלו לשתות מים ממרה כי מרים הם, על כן קרא שמה מרה. וילונו העם על משה לאמור מה נשתה, ויצעק השם, ויצעק אל השם, ויורהו השם עץ, וישלך אל המים, וימתקו המים, שם שם לו חוק ומשפט ושם נישאו. הנסיעה הזאת מים סוף למרה היא אחד מ-42 מסעות שהסיע הקדוש ברוך הוא את ישראל החל ממצרים ועד בואם אל ארץ ישראל. המסעות עצמם, תמצאו אותם בפרשת מסעי, שם מופיעים 42 המסעות, וכבר כותב שם האור החיים הקדוש בפרשת מסעי, ואותו דבר מופיע בלשם, שהמקומות שבהם חנו בני האדם, כל חניה וחניה, הם תקנו את מה שהקדוש ברוך הוא רצה לתקן באותו מקום. לשונו של האור החיים הקדוש, היה שם לברר את הניצוצות. כותב הלשם שעל פי כמות התיקון שהיו בני ישראל צריכים לתקן, על פי הכמות הזאת הם שהו במקום. אם היה מעט לתקן, שהו שם יום אחד. היה יותר לתקן, שהו יומיים, יותר שבוע, יותר חודש. היה מקום אחד ששם שהו 19 שנה ברציפות, בלי לזוז. המקום הזה נקרא קדש, ובמקום הזה שהו 19 שנה, זה המקום שהיה פה הכי הרבה לתקן, ולכן שהו שם את מרב הזמן של 19 שנה. המסע הראשון לאחר שעם ישראל עובר את ים סוף, זה המסע לכיוון מרה. אומרת התורה, עם ישראל יוצא ממצרים, בתוך ים סוף מילאו כולם ג'רקנים של מים, כי חז"ל אומרים שים סוף היו מים מתוקים. אחד הניסים שהקדוש ברוך הוא עשה להם בים סוף, כך כתוב בחז"ל, המים היו מתוקים, אז יכלו למלות מים. במדרשים כתוב שגם צמח להם פירות בתוך המים, והקדוש ברוך הוא המציא להם כל טוב סלע בתוך המים האלה, אז עם ישראל יכל למלות מים. הרי הם יצאו ממצרים שבוע קודם, מגיעים עכשיו אל המדבר, מילאו מים בתוך הים סוף, ומשם יוצאים אל המדבר. אומרת התורה, והלכו שלושת ימים במדבר ולא מצאו מים. כל המים שיש להם זה רק המים שנשאר להם בתוך הקנקנים שלהם, בתוך הקדים שלהם, עד שמגיעים למקום שנקרא מרה. שם הם כבר רוצים מים, אבל המים האלה היו מרים, ואי אפשר לשתות שם מהמים. וילונו העם על משה לאמור מה נשתה. לא שהמים האלה היו מי ששתה אותם מת, אלא המים האלה היו מרים. גם אדם שמאוד צמא, הוא לא חייב לשתות תמיד מים מתוקים. הוא לפעמים יכול לשתות גם מים אם הם קצת מרירים. אם הוא מאוד צמא, אז הוא שותה את זה. זה לא חייב להיות. אבל כאן המים האלה היו מרים, והם שאלו, מה נשתה? ויצעק אל השם, הוא שואל את הקדוש ברוך הוא, מה צעקה לשון תפילה? כך כותב גם התרגום, וצליק אדם השם, הוא התפלל לקדוש ברוך הוא. ויורהו השם עץ, הקדוש ברוך הוא הראה לו עץ, והראה לו שצריך להשליך את העץ הזה למים, וישלך אל המים, וימתקו המים, והמים מתקו והיה אפשר לשתות מהם.
שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו. אומר כאן רשי, במרה ניתנו להם מקצת מצוות, שבת, פרה אדומה ודינים. שם במקום הזה שנקרא מרה, לאחר שעם ישראל היה צמא למים, הקדוש ברוך הוא נתן להם שם מצוות. תכף אנחנו נדבר על המצוות שניתנו להם. כל אחד שואל את עצמו, הרי הקדוש ברוך הוא לא עושה דברים סתם. הקדוש ברוך הוא יכל, כמו שסיפק להם מן 40 שנה ולא היה שום תקלה, כל יום ירד מן. הקדוש ברוך הוא גם יכל להמציא להם מים, שהג'רקן שלהם יספיק עד למתחנה הבאה. הם הגיעו לאילים, ובאילים 12 עינות מים ו-70 תמרים. התחנה הבאה יש בה מים לשתות, יש גם אוכל. למה הקדוש ברוך הוא ניסה אותם בניסיון הזה של הצמא? למה הניסיון הראשון מיד שיוצאים מים סוף התחנה הבאה, זה הניסיון הזה במים? הקדוש ברוך הוא מורה למשה רבינו עץ, וחז"ל שואלים במדרש איזה עץ זה היה. מביאים חז"ל בתנחומה, ברבה, רבי יהושע אומר ערבה היה. רבי יהושע אומר זה היה עץ של ערבה. רבי נתן אומר הרדופני היה. הרדופני כתוב בערוך, זה אילן הגדל על פני מים, ועושה פרחים הדומים לשושנה, והם מרים ביותר, והוא שם המוות לבהמה. מישהו אמר לי שגם היום יש את זה הרדוף הנחלים, אני לא בדיוק מכיר את השמות, אבל ככה אמרו לי חובבי טבע שגם היום נמצאים האילנות האלה שנקראים בשם הרדוף. כך אומר המדרש. רבי אלעזר המודעי אומר זית היה. רבי יהושע בן קורחה אומר קרדינין היה, זה היה עצי גופר. יש אומרים תאנה היה, יש אומרים רימונים היו, מכל מקום אומרים חז"ל מר היה. לכל הדעות זה לא מים מתוקים, לכל הדעות מדובר כאן בעצים שהם מרים. רבי שמעון בן גמליאל אומר, בואו ראה כמה מופלאים דרכיו של הקדוש ברוך הוא יותר מבשר ודם. שבשר ודם במתוק מרפא את המר. בשר ודם כשהוא רוצה להמתיק קפה, אז הוא צריך לשים בתוכו סוכר או סוכרזית. אבל הקדוש ברוך הוא לא צריך את זה. כדי להמתיק דבר מר לא צריך לשים סוכר. בשביל הקדוש ברוך הוא אפשר לשים דבר מר ולהמתיק אותו. רק אצל בני אדם אתה משתמש בדבר מתוק כדי להמתיק את המר. אצל הקדוש ברוך הוא אינו כן. אומר המדרש, בוא ותראה, ציווה הקדוש ברוך הוא לקחת דבר מר ולשים אותו בתוך מים מרים ומתקו המים. אומרים חז"ל במדרש, כשהנביא אלישע הגיע ליריחו, אמרו לו אנשי המקום שהמים האלה שנמצאים כאן הם מים רעים, מים לא טובים, ולכן הארץ משקלת יושביה, לכן יושבי יריחו מתים. מה עשה אלישע? הלך למקום ההוא בדבר השם, והלך אל המקום שהמים נובעים משם ומשקים את יריחו, והשליך שם המלח, אומרים חז"ל, הוא שם שם המלח. נאמר שם בפסוק, נאמר בפסוק, כה אמר השם, ריפאתי למים האלה, לא יהיה משם עוד מוות ומשקלת. אומר המדרש, והלא מים מתוקים שאתה נותן לתוכם מלח, מיד הם נפסדים. אז איך יכול להיות שאלישע בא, שופך מים, מלח לתוך המים ומתקו המים? אלא, אומר המדרש, נותן הבר דבר המחבל לתוך דבר המתחבל לעשות בו נס. לוקחים דבר שהוא מלח, שהוא מלוח, שמים בתוך המים וזה נהיה מתוק. כך אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, לקחת עץ מר ולהשליך לתוך המר ומתקו המים. מה לומדים מזה חז"ל? חז"ל לומדים מזה דבר מעניין מאוד במדרש כאן, ויש על זה רבינו בחיה בפרשס אמור, דבר שיחבר אותנו גם לט"ו בשבט. בפרשס אמור, כידוע לכולם, דנים חז"ל האם אפשר לפייס את הקדוש ברוך הוא בדבר שבו חטאו. במה הכוונה? תארו לעצמכם, בן אדם זרק על חבר שלו אבן, רחמנא ליצלן, לא היה ולא יהיה דבר כזה, אבל נגיד שהיה, זרק עליו אבן ופגע בו בראש. נו, פגע בו בראש, רוצה להתפייס איתו, חוץ ממה שהוא צריך לשלם לו את כל ההוצאות של הריפוי, כמו שנאמר בפרשת משפטים, אבל הוא רוצה להתפייס איתו. תארו לעצמכם שאותו בן אדם שרוצה להתפייס עם החבר שלו מביא לו את האבן מתנה. הוא אומר, שמע, הבאתי לך את האבן, בבקשה, שיהיה לך למזכרת, שים את זה בויטרינה, תשים את זה ליד התמונה עם הראש הגולגולת שיש לך פה, תשים אותו גם את האבן, שיהיה לך מזכרת. נו, אתה מבין דבר כזה שאתה לוקח את האבן שאותה זרקת, ובו אתה הולך לרצות את החבר? אומרים חז"ל, אצל בני אדם זה לא עובד.
אבל אצל הקדוש ברוך הוא זה עובד. למה? שנאמר ברעתם ישמחו מלך. פסוק שמופיע בספר הושע בפרק ז'. אומרים חז'ל, אמר הקדוש ברוך הוא, וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם, זהב וכסף ונחושת. מביא רבנו בחיה בפרשה סמר, זהב וכסף ונחושת, והלא בזהב חטאו. איך אתה מצווה הדבר הראשון לתרומות המשכן? זהב דבר ראשון. את הזהב מזה עשו את העגל. בגלל שעשו את העגל, והקדוש ברוך הוא חיפר על מעשה העגל, אמר להם לבנות משכן, אז התרומה הראשונה שהוא כותב, זהב וכסף ונחושת, אומרים חז'ל, כן, יבוא זהב של המשכן, ויחפר על הזהב של העגל. אז אתה רואה שאתה מביא זהב, ובזהב הזה, בזה אתה מחפר. אומר רבנו בחיה דבר נפלא ביותר, ובעזרת השם נוכל מזה להתחבר לטו בשבט. רבנו בחיה שואל, למה פרשת המועדות נפתחת בשור או כסף או עז כי ייוולד? המשנה במסרת מגילה בדף למד עמוד ב' שואלת המשנה, מה קוראים ביום טוב ראשון של פסח? אומרת הגמרא, ביום ראשון של חול המועד פסח. אומרת הגמרא, בפסח קוראים בפרשת המועדות שבתורת כהנים. אומר רש"י, מה זה פרשת המועדות שבתורת כהנים? איך זה נפתח? זה לא נפתח בוידבר השם אלה מועדי השם. איך מתחילים את פרשת המועדות? שור או כסף או עז כי ייוולד. זה הפתיחה של פרשת המועדות. נשאלת השאלה, איך אתה פותח בשור או כסף או עז כי ייוולד? למה לא פותחים וידבר השם אלה מועדי השם? מה פתאום אתה פותח בשור? שאלה נוספת ששואל רבנו בחיי, איך אתה יכול לפתוח את הקורבנות בשור? הרי בשור נעשה העגל, אז תפתח בכסף, עז ושור. איך אתה יכול לפתוח בשור או כסף או עז כי ייוולד, כשהשור אתה שם אותו ראשון שבו היה חטא העגל? אומר רבנו בחיי, זה מדוקדק טוב מאוד. למה? משום שבהמשך, אומר רבנו בחיי, מופיע פרשת חג הסוכות. ובחג הסוכות מצווה הקדוש ברוך הוא לקחת ארבע מינים. בין המינים שהקדוש ברוך הוא מצווה לקחת, מופיע שם אתרוג. אתרוג, אומר רבנו בחיי, לשיטת רבי אבא דמין אקו, אתרוג היה החטא שממנו אכל אדם הראשון. הגמרא במסכת ברכות דף מם מביאה שלוש דעות. אחד אומר חיטה היה, אחד אומר תאנה היה, אחד אומר גפן היה. במדרש מופיעים שלושת הדעות האלה, אמר רבי אבא דמין אקו, אתרוג היה. מאיפה הוא לוקח שזה היה אתרוג? שנאמר, היא נתנה לי מן העץ. מה זה מן העץ? היא נתנה לי מן הפרי, לא מן העץ. אומרים חז"ל שם במדרש, היא נתנה לי מן העץ, הכוונה לאותו עץ, שטעם עצו ופריו שווה. איזה עץ שטעם עצו ופריו שווה? זהו האתרוג. אומר רבי אבא דמין אקו, העץ שממנו אכל אדם הראשון, אתרוג היה. אומר רבינו בחיה בפרשת אמור, ציווה הקדוש ברוך הוא להביא אתרוג בחג הסוכות, לחפר על חטאו של אבינו הראשון, אדם הראשון. אמר הקדוש ברוך הוא, תביא בחג הסוכות אתרוג, תנענע בו בחג הסוכות, לחפר על מה שעשה אבינו הראשון, מתי? 15 יום קודם לכן, באלף בתשרי, זה היום שבו אכל אדם הראשון מעץ הדעת, ויות בו אכל מעץ הדעת ביום הזה, לכן, תביא עכשיו אתרוג, תנענע איתו ותכפר על חטאו של אבינו הראשון, הכוונה לאדם הראשון. אלה הדברים שכותב רבנו בחיי. אומר רבנו בחיי, יוצא על פי זה, שבאתרוג חטאו, ואתרוג, אמר הקדוש ברוך הוא, תביא את האתרוג לכפר ממנו על חטאו של אבינו הראשון. זה שאמר הנביא, זה מה שכתוב בספר הושע, ברעתם ישמחו מלך. באותו דבר שבו חטאו, באתרוג, אותו יביאו לחפר על חטאו של אבינו הראשון. אז אדם הראשון, על פי שיטה של רבי אבא דמין אקו, אכל אתרוג. זה מה שכתוב כאן. אומר רבנו בחיי, נסתבינו להביא אתרוג בחג הסופות, לחפר על חטאו של אבינו הראשון. אומר רבנו בחיי, מהאתרוג אתה לומד שהקדוש ברוך הוא ציווה להביא אתרוג לחפר על חטאו של אבינו הראשון, יוצא שברעתם ישמחו מלך. בדבר שבו חטאו, בזה אתה מחפר, אז אפשר להביא את אותו דבר שבו חטאו כדי לרצות. אומר רבינו בחיי, לכן פרשת המועדות נפתחת בשור או כסף או עז כי ייוולד. למה? אם אתה אומר שבשור חטאו, כמו שאומר דוד המלך, עשו להם תבנית שור אוכל עשב, אז איך אתה יכול להביא שור בקורבנות? ולא רק שהוא מביא שור בקורבנות, הוא עוד פותח בשור או כסף או עז כי ייוולד. התשובה לכך, אומר רבינו בחיי, אם אתה רואה בפרשת המועדות שהקדוש ברוך הוא מצווה להביא אתרוג ולנענע את האתרוג בחג הסוכות כדי לחפר על חטאו של אבינו הראשון,
אותו דבר אפשר להביא קורבן שור לכפר על החטא של עשיית העגל. אומר רבינו בחיי, וזה מה שאמר משה רבינו בפרשת וזאת הברכה, בכור שורו הדר לו. זה שהוא פתח בכור שורו, זה שהקורבנות נפתחים בבכור שור, מאיפה לומדים את זה? מפרי עץ הדר, לומדים את זה מהאתרוג. עד כאן דברי רבינו בחיי. יוצא שבדבר שבו חטאו, בו מתקנים. זה מה שנאמר, ברעתם ישמחו מלך. אם ככה אומר המדרש, עכשיו תבין טוב מאוד. משה רבינו חטא במילה אז, שנאמר הוא, מאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הרה לעם הזה. איפה היה התיקון? משה רבינו פותח באז ישיר. אומרים חז"ל, באותו מילה שבה הוא אמר, ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, זה היה החטא, באותו מילה בו הוא מתקן. אומר הקדוש ברוך הוא, קח דבר מר ותתקן את המר. יוצא שבדבר שבו הוא מר, אותו אתה מתקן בדבר מר. לומדים מכאן חז"ל את היסוד, שבדבר שבו קלקלת בו אתה יכול לתקן. אם ככה רבותיי, נוכל להבין דבר נפלא נוסף. רבותינו דנים, מה פתאום הקדוש ברוך הוא מיד שם במראה נתן להם מצוות? כמה מצוות הוא נתן? אז רש"י מביא שלוש מצוות. נתן להם שבת, פרה אדומה ודינים. זה מה שרש"י כותב. אותו רש"י הקדוש בפרשת משפטים כותב רש"י, נתן להם שבת בכיבוד אב ואם, פרה אדומה ודינים. רש"י מוסיף עוד דבר שהוא לא כותב כאן, הוא מוסיף גם כיבוד אב ואם. כל אחד קורא את זה, שואל את עצמו, מה פתאום? מה קרה עכשיו כאן במראה פתאום מצוות? מדובר כאן בסך הכל 10 ימים אחרי שיצאו ממצרים. קריאת ים סוף הייתה בכ"א בחודש ניסן. 3 ימים הלכו, אז מתי זה יוצא? כ"ב, כ"ג, כ"ד. יצאו ממצרים ביום חמישי, קריאת ים סוף הייתה ביום רביעי. חמישי, שישי, שבת הלכו, בשבת הגיעו למראה, לא היה להם מים לשתות. 10 ימים אחרי יציאת מצרים. מה דחוף לתת להם עכשיו את המצוות האלה, שבעוד 40 יום יקבלו מעמד הר סיני, יקבלו את כל המצוות? מה דחוף עכשיו מצוות? נגיד, שבת, הרי כל דיני שבת נלמדים ממשכן. כל המתת איסורי שבת נלמדים ממשכן. משכן יינתן להם רק בשנה הבאה. כל ענייני פרה אדומה גם רלוונטיים רק לשנה הבאה. לצורך המשכן ניתן להם פרה אדומה. אז לצורך מה ניתנו המצוות האלה? הדינים שקשורים לשבת הקרובה שירד המן, נאמר להם מיד שהחל המן לרדת. עד שהמן לא ירד, לא נאמר להם את האיסור שאסור לצאת ללכות בשבת. אז מה טעם במצוות האלה? מה פתאום הקדוש ברוך הוא נתן להם מצוות? ישנו רעיון נפלא שכותב המהר"ם שפירא מלובלין, וכבר הזכרנו אותו פעם, נזכיר אותו עוד פעם, כי הוא קשור להמשך של השיעור. המהר"ם שפירא מלובלין לוקח מאמר חז"ל נפלא שמופיע במסכת שבת בדף פ"ח. אומרת הגמרא, בשעה שמשה עלה למרום לקבל את התורה, ביקשו מלאכי השרת מהקדוש ברוך הוא שישאיר את התורה אצלהם, שנאמר, תנה הודך על השמיים, תשאיר את התורה כאן. שואל המהר"ם שפירא מלובלין, מאיזה דין הם ביקשו תשאיר את התורה כאן? מה, הם ביקשו חסד? הם ביקשו מאיזשהו דין, הם למדו ממשהו שהם דורשים את התורה. מה הם רצו? אומר המהר"ם שפירא מלובלין, מדינא דבר מצרא. ישנו דין שנקרא דינא דבר מצרא, ועשית הישר והטוב. אדם שיש לו מגרש צמוד לחברו, וחברו רוצה לקנות את זה, הוא קודם לכל. לומדים את זה מדינא דבר מצרא. אומר המהר"ם שפירא מלובלין, לכן הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל 3 מצוות. מה עם 3 המצוות? שבת, דינים וכיבוד אב. למה? כי הגמרא אומרת על 3 המצוות האלה, שמי שמקיים אותם נעשה שותף של הקדוש ברוך הוא. אומרת הגמרא במסכת שבת, כל מי שאומר ויחולו בערב שבת, נעשה שותף לקדוש ברוך הוא למעשה בראשית. כל מי שדן דיין שדן דין אמת לאמיתה של תורה, נעשה שותף לקדוש ברוך הוא למעשה בראשית. כל המכבד את אביו ואת אמו, אומרים חז"ל, אומר הקדוש ברוך הוא, מעלה כאילו דרתי ביניהם וכיבדוני, אז הוא נעשה שותף של הקדוש ברוך הוא. שואל המהר"ם שפירא מלובלין, מה כל כך חשוב לתת להם מצוות של שותפות? אומר, פשוט מאוד. כי אם המלאכים באו וטענו טענה, ומה הייתה הטענה שלהם? התורה שייכת לנו מדינא דבר מצרא, כי אנחנו ברי מיצר לתורה, אז אנחנו קודמים. אומר המהר"ם שפירא מלובלין, אותו דינא דבר מצרא, אותו דין של בר מיצר, כתוב בחז"ל, בגמרא, ששותף ובר מיצר שותף קודם.
אם יש לך שותף על 1% על המגרש, ובר מיצר על 100% במגרש, השותף קודם לבר מיצר. נתן להם הקדוש ברוך הוא 3 מצוות. מהם המצוות? שבת, דינים וכיבוד אב, והפך אותם לשותפים שלו, והשותפות הזאת, אומר המהר"ם שפירא מלובלין, באו מלאכי השרת איתו, נא אותך לשמיים, אמר להם, הם שותפים שלי, ושותף קודם. כך כותב המהר"ם שפירא מלובלין. המגלה עמוקות בפרשת השבוע, מעריך מאוד על הנושא הזה של מראה, והאמת היא שאפשר לדבר על זה שיעור שלם על הדברים שלו, רק ניקח בקצרה, עוד בלי נדר, בעזר השם יסבורך, נעסוק בזה בעתיד בלי נדר, אבל רק ממש על קצה המזלג. אומר המהר"ם שפירא מלובלין, הוא מביא זויר, שברגע שעם ישראל עבר את ים סוף, עלה הקטרוג מחדש של מכירת יוסף. אני לא נכנס עכשיו להסביר מה קרה עכשיו זה התעורר, אבל כותב המגלה העמוקות, שכל התיינה של הפירוד היה שנסו מזה. נסו מזה, זה בגימטריה 12 כידוע לכולם, הם נסו מהאחווה של ה-12, זה נסו מזה. איפה תקנו את זה, אומרים חז"ל, באמירה של זה אלי וענווהו, עם ישראל תיקן בחדש וכולם התאחדו מסביב לקדוש ברוך הוא, בזה היה התיקון. הוא מביא זויר שכתוב בזויר שהקטרוג של מכירת יוסף התעורר. וכדי להשתיק את מידת הדין, כותב המגלה העמוקות, נתן להם הקדוש ברוך הוא 3 מצוות להרדים את מידת הדין, להשתיק את הטענה שלה. מה הוא נתן? יוסף נחשב מבחינה של שבת. למה? כי כל המושג של הכנה לכבוד שבת מצאנו אצל יוסף, כך אומרים חז"ל. איפה מצאנו? ותבוח, טבח והכן. אומרים חז"ל, מכאן שיוסף הכין את עצמו לכבוד שבת. עיצומה של שבת לומדים מיעקב אבינו. הכנה לשבת לומדים מיוסף. יוסף הוא בחינת שבת. אומר המהר"ם שפירא מלובלין, אומר המגלה עמוקות, לכן נתן להם את מצוות השבת, כי השבת נועדה לתקן את הבחינה של יוסף, שהיא בחינת השבת שמכרו אותו למצרים. דבר נוסף הוא אומר, נתן להם כפרה דבר נוסף, וזה דינים. דינים הכוונה לפרשת משפטים. איזו מצווה ראשונה שכתובה בפרשת משפטים? כי תקנה עבד עברי. עבד עברי זה כנגד זה שמכרו את יוסף, שאמר עברי אנוכי. ואז ימי לזה המילה שקשורה ליוסף, ולכן זה דינים. הדבר השלישי אומר, זה עניין של פרה אדומה. פרה אדומה גם היא באה לחפר על מכירת יוסף. מה הקשר בין פרה אדומה למכירת יוסף? אומר המגלה העמוקות, אלמלא מכירת יוסף גם לא היה עגל. כי כל העגל בא לכל פרה אדומה באה לחפר על העגל. כל העגל בא ממכירת יוסף. למה? כתוב בחז"ל בפרשת השבוע, תפתחו תנחומה בהרחבה גדולה, כבר דיברנו על זה בעבר. אומרים חז"ל שבשעה שמשה רבינו הלך לחפש את הארון של יוסף, כתוב ש3 ימים ו3 לילות הוא הלך לחפש את הארון של יוסף ולא מצא. הלך לחפש עד שפגשה בו סגולה, כך כתוב בחז"ל במדרש. פגשה בו סגולה, סגולה הכוונה לסרח בת אשר. אני לא יודע למה קוראים לה סגולה, אולי בגלל שהאריך הימים בצורה נפלאה, מישהו אמר לי שבית קברות סגולה קרוי על שמה. בכל אופן, פגשה בו סגולה, סגולה פגשה בו, ואמרה לו, למה עיניך טרוטות, כך כתוב במדרש, למה העיניים שלך כל כך עייפות, אמר לה, כבר 3 ימים, אני מחפש את הקבר של יוסף ולא מוצא, אמרה לו, אל תחפש את זה, זה לא כאן. הלכו המצרים והטמינו את הארון של יוסף בתוך הנילוס, שמו עופרת וזרקו אותו בתוך הנילוס. כתוב שמשה רבינו הלך ונאמר על שפת הנילוס, איפה שסרח בת אשר הרתה לו, איפה שמו אותו, ואמר לו, יוסף, יוסף, הגיע הזמן לצאת ממצרים, אם אתה יוצא מן המקום טוב, ואם לא אנחנו משוחררים מהשבועה. הלך משה, כך כתוב, וכתב, על טס עלי שור, ככה הוא כתב וזרק לתוך המים, ואז צב ועלה ארונו של יוסף, ומשה רבינו לקח אותו על הכתפיים. אומרים חז"ל, ליד משה רבינו עמד ילד אחד שקוראים לו מיכה, אותו ילד שמשה רבינו הוציא אותו מאמת הבניין, בשעה שהוא שאל את הקדוש ברוך הוא, למה משקעים ילדים באמת הבניין? אמר לו, אתה לא מאמין שקוצים אני מחלה מן הכרם, הוציא אחד וזהו מיכה. מיכה לקח את הטס הזה וזרק אותו לתוך האש, בשעה שעשו את העגל, זרקו כולם את הזהב, לא יצא כלום. הלך מיכה, זרק את העלה שור, וברגע זה יצא השור מן המקום ההוא. יוצא, אומר המגלה העמוקות, שאם לא היו מוכרים את יוסף למצרים, אז הוא לא היה קבור בנילוס. לא קבור בנילוס, אז לא צריכים לכתוב עלי שור. לא אין עלי שור, אז אין מיכה שמוציא אותו. אין מיכה שמוציא אותו, אין מי שזורק עלי שור לתוך האש. אין מי שזורק לתוך האש, אז אין עגל. יוצא שכל העגל בא בגלל מכירת יוסף.
בא הקדוש ברוך הוא ונתן להם פרה אדומה כדי לחפר על מכירת יוסף. אומר המגלה עמוקות, לכן הוא נתן את שלושת המצוות האלה. פרה אדומה כדי לחפר על העגל שנגרם כתוצאה ממכירת יוסף. דינים, זה פרשת עבד עברי שבא כתוצאה ממכירת יוסף. וגם את העניין הזה של שבת, יוסף בחינת שבת, גם יוסף בחינה, גם שבת מקור תשובה. אלה שלושת המצוות שנתן להם במראה מיד אחרי הכתרוג שהיה על מכירת יוסף. טוב, אנחנו רוצים להתקדם לעוד נקודה אחת ולבהר מה הוא מונח כאן. בגמרא במסכת בבא קמא, בדף פי בית, אומרת הגמרא שבעקבות זה שעם ישראל הלך שלושה ימים בלי מים ולא מצאו מים, עד שהגיעו למראה ושם היו המים מרים, עד שהקדוש ברוך הוא הורה לו לקחת עץ ולהשליך את המים ושם עתקו המים, תקנו לנו נביאים וזקנים שיהיו קוראים בספר תורה בכל שבוע, כל שבוע שלושה ימים. אומרת הגמרא, קוראים בשבת ומפסיקים באחד בשבת, קוראים בשני ומפסיקים בשלישי רביעי, קוראים בחמישי ומפסיקים בשישי. ולא יהיו שלושה ימים לעולם בלי תורה. שלא יהיה מצב כזה שיעברו על בן אדם שלושה ימים בלי תורה. במחילתא יש נוסח די דומה, אבל עם שינוי קל. לפי שפרשו מדברי תורה שלושת ימים, לכך מרדו. כך כתוב, היות ועם ישראל לא היה להם תורה שלושה ימים, לכן הם מרדו. לכן התקינו שלא יהיה מצב כזה שלעם ישראל לא יהיה תורה בלי שלושה ימים. למה דווקא שלושה? אז זה מה שאומרים רבותינו, ששלוש, שלושה, יש איזה מושג של החוט המשולש, לא באמרה ינתק. דבר שהוא נעשה בשלושה ימים, יש לו כבר חזוק. טוב, אלה הדברים שמביאים רבותינו. אנחנו רוצים להבין מה מונח כאן, מה היסוד הזה. א' כל, מה פתאום ניתנו מצוות במראה, וב' מה פתאום לומדים מזה לגבי קריאת התורה בכל שבוע שלושה ימים, בשבת, בשני ובחמישי. לפני שניכנס לעומק הדברים בסייעתא דשמיא, נביא לכם מרגלית נפלאה, באמת דובו פלא, שמצאתי בספר משכיל לשלמה, הוא הנקודת מפתח, וממנו אחרי זה מצאתי את זה בעוד כמה מפרשים, אבל היות ולא יש זכות ראשונים, אז אני מביא את דבריו בראשיתם. כתוב בתורה שכאשר המים במראה היו מרים, משה רבינו צעק לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא הראה לו עץ והוא זרק למים. תוספת אחת יש בתרגום יונתן בן עוזיאל, שאין בדברי רש"י ואין בדברי המדרש. וצלי קדם השם, ואחבילי השם אילן מריר דארדופני. משה רבינו מתפלל לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא מראה לו עץ של ארדופני. עד כאן כבר אנחנו יודעים קודם לכן. וכתב אלוהי, כותב התרגום יונתן בן עוזיאל, שמי רבא ויקירא. משה רבינו כתב על העץ הזה את שמו של הקדוש ברוך הוא, ותלק לגוי מיה, הוא לקח את העץ וזרק למים. התוספת שיש כאן שאין לנו קודם, משה רבינו כתב שם השם וזרק אותו למים. בספר אמרי שמאי הוא שואל שאלה עצומה, ממש עצומה, על דברי התרגום יונתן בן עוזיאל. הוא מביא את דברי הגמרא המפורסמת במסכת סוכה בדף נון ג'. הגמרא מביאה שדוד המלך קרא שיטים מתחת לבית המקדש, וכשהוא קרא את השיטים מתחת לבית המקדש, פתאום התחילו המים לעלות מהמקורות למטה, ועמדו להציף את העולם במים. כך אומרת הגמרא במסכת סוכה. דוד המלך רואה שעומדת להיות הצפה של מים. דוד המלך שאל שאלה. בשעה שקרא דוד שיטים, קפה תאומה, הוא בא למשתפה אלמה, אומרת הגמרא. אומר דוד, מאיקה דיודה, אישרי למכתב שם החספה ונישדה בתהומה. האם מישהו שנמצא כאן יודע, אם מותר לכתוב שם על חרס ולזרוק את זה בתוך המים ולסתום את המקור של התהום כדי שהמים לא יעלו? למה דווקא חרס? אומר כאן רש"י, כי החרס צולל ויורד ואינו צף, כדי שירד וינוח על הנקר. מביא כאן רש"י ובהגדת ספר שמואל מפורש שמצא דוד על פני נקב התהום והיה כתוב בו שם מששת ימי בראשית. דוד המלך עלה, כשהמים עלו, עלה מתוכו מלמטה, עלה חרס וכתוב היה עליו משהו, ודוד המלך כתב אם מותר לכתוב שם השם ולהוריד אותו חזרה למקום שהמים נובעים משם. טוב, אמר דוד, כל די ידע למימר,
ואינו אומר יחנק בגרונו. מי שיודע את ההלכה ולא יגיד לי את זה, יחנק בגרונו. מה הייתה כאן שאלה? על מה דוד המלך הסתפק כל כך? משום שאם אתה כותב שם על חרס, ואתה זורק אותו בתוך המים, מה יהיה? השם ימחק. יש איסור מחיקת שם. כתוב בתורה, בספר דברים, לא תעשון כן להשם אלוקיכם, ואיבדתם, כתוב בפסוק, ואיבדתם את שמם, הכוונה לעבודה זרה, לא תעשון כן להשם אלוקיכם. מחיקת השם זה לאו מן התורה. אם אני כותב שם על האבן ואני זורק אותו למטה, ימחק השם. שאל דוד, מותר לעשות או אסור לעשות את זה? אומרים חז"ל, מה השאלה? דוד המלך לא ידע? אומרים חז"ל, דוד המלך ידע. אבל מי שהיה שם במקום, מי היה שם? אחיתופל. ואחיתופל היה הרב שלו. הוא לא רצה להורות הלכה בפני רבו. אז הוא שאל, האם מישהו יודע מה ההלכה? אמר נשא קל וחומר, אחיתופל קל וחומר בעצמו. ומה לעשות שלום בין איש לאשתו? אמרה תורה. שמי שנכתב, אמרה תורה, שמי שנכתב בקדושה יימחה על המים. למה לעשות שלום בין איש לאשתו? לכל העולם כולו על אחת כמה וכמה. אומר לישרי, כתב שם החספה ושדי לתהומה, ונחי תהומה צ'יצר אלפי גרמידי. אלה דברי הגמרא. בא הספר עם רי שמי, ושואל שאלה עצומה, לפני שנחזור תכף לאחיתופל. בא הספר רי שמי ושואל, אני לא מבין, מה דוד המלך הסתפק? הוא לא ידע. יכל להביא ראיה ממשה רבנו. אם משה רבנו כתב שם על העץ, כמו שכותב התרגום, הוא כתב שם על העץ והשליח אותו למים ומתקו המים, דוד המלך לא היה לו מה לשאול בכלל. אם משה רבנו כדי להמתיק את המים כתב שם וזרק אותם לתוך המים, אז כדי להציל את כל העולם מהשפה על אחת כמה וכמה שמותר, אז מה הוא שואל? מי יודע מה הלכה? הנה יש לך הלכה מפורשת שאפשר לכתוב על העץ ולזרוק לתוך המים. שאלתו של הספר עם רי שמי. רבותיי, בביאור המשניות במסכת אבות, בפרק ו' באבות, אומרים חז"ל במשנה שמה, אומרת המשנה, הלומד מחברו פרק אחד או הלכה אחת או פסוק אחד או דיבור אחד או אפילו אות אחת, צריך לנהוג בו כבוד. שכן מצינו בדוד המלך שלא למד מאחיתופל אלא שני דברים בלבד, קראו רבו אלופו ומיודעו. עד כאן דברי המשנה. המשנה ממשיכה, נשאלת השאלה, איזה שני הלכות למד דוד המלך מאחיתופל? אומר שם רש"י באבות, שתי הלכות. אחד, הוא ראה את דוד המלך יושב לבד ולומד, אמר לו, למה אתה לומד לבד? ולא נאמר חרב אל הבתים ונועלו, צריך ללמוד בחברוסה. הלכה מספר אחת. הלכה מספר שתיים, פעם אחת הוא מצא את דוד המלך נכנס לבית המדרש בקומה זקופה, אמר לו, ולא כבר נאמר, ומקדשי תיראו, צריך להיכנס במורה שתהיה אימת שמיים עליו. אלה שני ההלכות שלמד דוד המלך מאחיתופל. זה מה שמביא רש"י. אומר רש"י, וזה רמוד בפסוק, אשר יחדיו נמתיק סוד, בבית אלוקים נהלך ברגש. אשר יחדיו נמתיק סוד, הוא לימד אותי, צריך ללמוד ביחד. בית אלוקים נהלך ברגש, צריך ללכת בעירה ומורה. כך מביא רש"י רמז, שני דברים בפסוק אחד. בא אברך אחד לגאון רב חיים קניבסקי, ושאל אותו שאלה. רש"י אומר, שבא אחיתופל, היה שם במקום, ודוד המלך שאל, מי יודע אם מותר לכתוב את השם על החספה ולזרוק אותו? משמע שדוד המלך לא ידע. אם דוד המלך לא ידע, פירוש דבר שיש שלושה דברים שהוא למד ממנו. הוא למד ממנו גם שמותר לכתוב על השם. אומר, אם זה ככה, זה לא היה שני דברים. אומרת המשנה באבות, אומרת המשנה, ומה דוד שלא למד מאחיתופל אלא שני דברים בלבד? אם אתה אומר שהוא באמת לא ידע גם את ההלכה הזאת, אם מותר לכתוב או אסור לכתוב, אז הוא למד ממנו שלושה דברים. והמשנה אומרת שהוא למד שני דברים. מוכרח להיות שדוד המלך ידע את ההלכה. רק למה הוא לא אמר את ההלכה? כי אחיתופל היה שמה, והוא לא רצה להורות ההלכה בפני רבו. כך אמר הגאון רב חיים קניבסקי לבאר את הדברים, ומעין זה מופיע גם בביאור הראב"ן על פרקי אבות, קצת בדרך דומה לזו. רבותיי, שאלתו של הספר עם רי שמי, למה הוא לא למד משם? אני רוצה ברשותכם להביא זוהר, את המקור הראשון מצאתי בספר משכיל לשלמה, ואחרי זה ראיתי עוד כמה שמביאים את זה, אבל הוא הזכות ראשונים לא. אני רוצה לומר שראיתי איזה פלא מופלא, כל הנושא של מראה, תקבלו פשט חדש במראה. מה אחיתופל לא למד? כי דוד המלך, הוא למד, תכף אנחנו נראה, גם לאחיתופל אין מה ללמוד.
אתה צודק, תכף אנחנו נראה למה אחיתופל לא למד משם, וגם דוד המלך לא למד משם. תכף תראה שאי אפשר להעביר ראיה משם. תראה את הדברים הנפלאים. בא הזויר בפרשס נוסוי, ואומר דבר נורא. בשעה שיצאו ישראל ממצרים, היו המצרים מלעיזים עליהם, מדברים עליהם לעז, בניכם אינם שלכם. כל הילדים במצרים אינם שייכים להורים שלהם. למה? אם באבותיהם שלטו בנשותיהם, הלכת כמה וכמה. אם העבידו את האבות בעבודת פרך, כמו שעשו לשלומית בדברי למתי דם, שאותו מצרי נכנס הביתה, בשעה שהוא הוציא, כמו שאומרים חזל, הוציא את בעלה מן הבית לפנות בוקר, ואמר לה, לך תאסוף את הפועלים, עד שהוא הלך לאסוף את הפועלים, נכנס המצרי לבית של שלומית בדברי, אומרים חזל, וכתוצאה מזה נולד המקלל. אמרו המצרים, אם שלטנו בגברים והעבדנו אותם, על אחת כמה וכמה ששלטנו בנשותיהם. אלה, זה הוצאת דיבה והלעז שהוציאו המצרים על עם ישראל רחמון אליצלן. אומר הזויר בפרשס נוסוי, אני מקריא בפנים, עד שהקדוש ברוך הוא הביא את ישראל למורו, באי אתר במורו, באי למבדקלון, הוא רצה לבדוק אותם, דכתיב היוראו השם עץ. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, כתוב שמה, תכתוב את השם על העץ, ורמה למאיה, ותזרוק את זה למים. ויבדקון כולו נשי וגוברים, ויבדקו כל הנשים והגברים, ולא ישתייר לעז על בניי, שלא יעלז הזה הילדים שלי, שהם חס וחלילה הבנים לא כשרים. ודיבדקון כולו הכה, עד שאני לא בודק אותם כאן, לא ישרי שמי עליו, אני לא משרי את השם שלי עליהם. מיד ויוראו השם עץ, דשמה קדישה, ההודהה וכתיב כהנה למבדק נשהון די ישראל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, תכתוב את השם, איזה שם? אותו שם שמופיע בפרשת סוטה, אותה תכתוב על העץ, זרוק את זה לתוך המים, המים האלה הם מים מרים, תשקה אותה מהמים האלה. כדין, זה מה שנאמר, שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו. אומר הרי קנאתי, ולפי פירוש זה, באו הלשון של מרה, למה? כמו שנאמר, ובאו המים המערים המעוררים אל ביטנה, וצבה ביטנה ונפלה ירחה. אמר הקדוש ברוך הוא, אני מביא אתכם למורו, במרה תשתו מים מרים, המים המרים האלה זה לבדיקת סוטה, בוא נבדוק. אם חס וחלילה, יש כאן מישהו, שהילדים שלו לא שלו, או שאשתו זמתה, נבדוק אותם במים המרים. בדקו אותם במים המרים, ברגע שכולם יצאו, שלומית בדברי לא הייתה צריכה לשתות, כיוון שכולם ידעו שהיא סתתה, אז לא נתנו לה לשתות, אבל כולם שתו מהמים המרים ובדקו אותם. אומר הרי קנאתי, זה מה שכתוב ושם ניסהו, שם בדקן כסוטות. רבותיי, פלא מופלא. יוצא שמה שהקדוש ברוך הוא הביא אותם למרה, והמים היו מרים, למה מרים? מדין סוטה, באו המים המרים המורים האלה אל ביטנה, אותו דבר עשה להם הקדוש ברוך הוא במרה. אם ככה אומר הספר עם רי שמי, עכשיו תבין טוב מאוד. מה שאלתי אותך? שאלתי אותך, למה לא למד דוד המלך ממשה רבינו שכתב את השם על העץ כדי להמתיק את המים? שאלת, שאל התלמיד חכם פה, למה לא אחיתופל לא למד מזה? על פי הדבר הזה פשוט מאוד. כמו שלמד אחיתופל קל וחומר, שמותר למחוק את השם על המים בשביל סוטה, כל מה שהקדוש ברוך הוא אמר לכתוב על העץ, למה זה? כדי להשקוט אותו מי סוטה. אז אותו לימוד של אחיתופל לגבי סוטה, אותו קל וחומר נמצא גם כאן, אז זה אותו יסוד. אלה הדברים שאומר הספר עם רי שמי, אומר הפי זה תבין, למה לא מביאים ראיה משם? כיוון שכל ההשקעה שמופיעה במורו, זו אותה השקעה שהייתה לנו לגבי השקעת מי סוטה. אלה הדברים שכותב הספר עם רי שמי. אם ככה נוכל להבין רבותיי, אבל בפרשת פנחס בא הקדוש ברוך הוא ונותן חותמת לעם ישראל. מה החותמת? כל אחד ממשפחות עם ישראל מקבל ה' לפניו ויוד אחריו. לחנוך משפחת החנוכי, לפלו משפחת הפלוי, כל אחד מהמשפחות מקבל חותמת של ה' ויוד. למה ה' ויוד? אומרים חז"ל, ה' זה נמצא אצל האישה, יוד נמצא אצל האיש,
איש ואישה זכו שריעה, שכינה שרויה ביניהם, נתן הקדוש ברוך הוא חותמת, שעם ישראל זך כשר וישר. זהו שנאמר בתהילים, מזמור קכ"ב, שבטי יה עדות לישראל. אומרים חז"ל, שבטי יה, זה שהקדוש ברוך הוא חתם את השבטים באות יה, יוד ה', בזה עדות לישראל, שעם ישראל כשרים, ואין להם שום חמלה ניסן, שום חשש של זנות. ראיתי באחד הספרים, אם נמצאים בערב ט"ו בשבט, מביאים את הפסוק הזה להשתמש בו לגבי ט"ו בשבט. שבטי יה, שמגיע חודש שבט במספר יה, שזה מספר 15, לוקחים את הפירות שזה עדות לה, למה? עדות להשם, להודות לשם, עדות לישראל, להודות לשם השם. אתה מביא את הפירות שנשתפחה בהם ארץ ישראל, כדי להודות לקדוש ברוך הוא. אלה הדברים שכותב כותב הספרים, משכיל לשלמה ועוד, לבאר את יסודם של דברים, של כל הפרשה הזאת, שקשורה לעניין של מראה. על פי זה נוכל להבין דבר נפלא ביותר. בפרשת במדבר, אומר המדרש, על הפסוק, שאו את ראש כל עדת בני ישראל למשפחותם לבית אבותם. אומר המדרש, מה זה שאו פתאום, שאו את ראש כל עדת בני ישראל למשפחותם לבית אבותם? אומר המדרש, ילקוט שמעוני, אות תרפ"ד פי דלת. בשעה שקיבלו ישראל את התורה, נתקנו אומות העולם בהם ושאלו, מה ראו להתקרב אלו יותר מכל האומות? מה פתאום עם ישראל זכה לקרבה כזאת שהקדוש ברוך הוא נתן להם תורה יותר מכל האומות? סתם הקדוש ברוך הוא פיהם של אומות העולם, ואמר להם, הביאו לפני ספר יוחסין שלכם, תביאו לפני ספר יוחסין שאין בכם ממזרים. זהו שנאמר, הבו להשם משפחות עמים, כשם שישראל יכולים להביא לי, שנאמר, והתיילדו על משפחותם לבית אבותם. אני יכול להביא שכל אחד שייך לבית של האבא שלו. זהו שנאמר, שאו את ראש עדת בני ישראל, שלא נתחו ליטול תורה, אלא בשביל יוחסין שלהם. אלה הדברים שאומר המדרש. יוצא שכהקדמה לקראת קבלת התורה, כהקדמה לקראת השעת שמו של הקדוש ברוך הוא על כלל ישראל, צריך הקדוש ברוך הוא להסיר את הלעז הזה. איזה לעז? שרחמו לליצן, הילדים האלה לא שייכים להורים שלהם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? השקע כל אחד ואחד מהם במורו, אומר הזוהר הקדוש, במים המרים המעוררים, ובזה בדק אותם. אחרי שהוא בדק אותם, אפשר להשרות עליהם שכינה, כמו שהגמרא אומרת במסכת קידושין בדף עין, אומר רב חמה בר חנינא, כשהקדוש ברוך הוא משרה שכינתו, אין משרה אלא על משפחות המיוחסות שבישראל. אתה הולך להשרות שכינה, הקדוש ברוך הוא עומד לרדת על הר סיני, אם רחמו לליסטן, הלעז הזה שאמרו המצרים נכון, אין מה לרדת להר סיני. בא הקדוש ברוך הוא, בדק אותם במורו, הורה לשים שם את העץ, למחוק את השם כמו שמוחקים בפרשת סוטה, ועל ידי זה להחזיר בחזר את המצב של עם ישראל לרום המעלה. עם אלה פני הדברים רבותיי, רק עוד תוספת אחת שמצאתי בספר כמוצא שלל רב, שמביא בשם דודו, בעל מחבר ספר באר המלך. מיד לאחר הפרשה במורו, מגיעים לאילימה. מה יש באילימה? 12 עינות מים ו-70 תמרים. למה 12 עינות מים ו-70 תמרים? אומר רש"י, 12 עינות מים כנגד שבטי ישראל, ו-70 תמרים כנגד 70 זקנים. אומר הספר באר המלך, דבר נפלא ביותר. אם מה פתאום מיד אחרי מורו, מגיעים לשם 12 עינות מים. אומר פשוט מאוד. אם אתה לא יודע, אם הילדים שנולדו שייכים לבית אבותם, המקלל היה יהודי, אף על פי שאימו נלקחה על ידי מצרי, אבל הוא ילד יהודי, רק אי אפשר לשים אותו במחנה דן, כי אבא שלו מצרי. אז הוא לא יכול להשתייך לבית אבותם. זה לא שהוא לא יהודי, הוא יהודי, הוא נולד לאמא יהודיה. אלא מה? הוא לא שייך לבית אבותם, הוא לא שייך לא לראובן ולא לשמעון ולא ללוי. הוא לא שייך אליהם. אחרי שהקדוש ברוך הוא בדק את כולם ומצא שכולם כשרים וטהורים, מה עשה הקדוש ברוך הוא? הביא אותם לאילים והושיב כל אחד מהשבטים על מבואו. אומר, עכשיו אפשר להושיב אתכם, כל אחד לפי השבט שלו. עד עכשיו זה לא נבדק, אז אני לא יכול להושיב כל שבט למבואו. אבל עכשיו, אחרי שבדקתי, הולכים לאילים, ובאילים 12 עינות מים ו-70 תמרים. עכשיו אפשר להושיב כל אחד על המבוע שלו. התחלנו במורו, אנחנו רוצים לעבור לאילימה, ולחזור בחזרה למורו, ולעשות ממרה ומאילימה חטיבה אחת. לכאורה תשאלו אותי, זה לא חטיבה אחת, מרה זה אחד ואילימה זה שניים. תכף אנחנו נראה שמרה ואילימה זה אותו דבר. שימו לב.
מגיעים לאילים, ובאילים 12 עינות מים ו-70 תמרים. אומר רש"י, 12 עינות מים כנגד 12 שבטים, ו-70 תמרים כנגד 70 זקנים. אומר רש"י בלשון שלו, 12 עינות מים נזדמנו להם. אומר השפתי חכמים, אין הכוונה נזדמנו להם שעכשיו נבראו. דאכתיב אין כל חדש תחת השמש, אלא הכוונה שנבראו בהתחלה בשבילהם, והכוונה שמתחילת היצירה, הקדוש ברוך הוא ברא שמה, 12 עינות מים ו-70 תמרים עבור כנסת ישראל. כבר הזכרנו כבר כמה פעמים, אשר רבי צדוק הכהן מלובלין כותב, שהגביע שאנחנו מקדשים בשבת, הוא מורכב מהאותיות ג' י' ב' ועין. למה זה מורכב מהאותיות האלה? כי השולשלת ההוויה של עם ישראל מתחיל מג' אבות, 12 שבטים ו-70 זקנים. עד מתחילת היצירה, הקדוש ברוך הוא שם שמה 12 מבועים, כנגד 12 שבטים, ו-70 כנגד 70 זקנים, לא 70 נפש. אבל זה היסוד שמופיע בדברי רבותינו. בא הרמב"ן ואומר, אני לא מבין מה הזימון הזה שרש"י כותב כאן. אומר רש"י, נזדמנו להם. מביא הרמב"ן דברי מחילתא. אמר רבי אליעזר המודעי, מיום שברא הקדוש ברוך הוא את עולמו, ברא שם 12 מבועים כנגד 12 שבטי ישראל, ו-70 תקלים כנגד 70 זקנים. וסיפר הכתוב זה, כי חנו כל שבט על מבואו, והזקנים ישבו בצילם, לשבח הקל עליהם, שהכין להם כן בארץ צייה. ועוד לרבותינו במדרש רב נחוניה בן הקונה, סוד בפירוש הכתוב הזה. במדרש רב נחוניה בן הקונה, יש על זה סוד, הוא לא מביא את הסוד. בעל הטורים, בפרשת מסעי, אומר בעל הטורים, דע לך, שבני ישראל לכתחילה בכלל לא התכוונו להגיע לאילים. למה? כי בתורה כתובים המסעות, אומרת התורה, בכל מסע, ויסעו ויחנו, ויסעו ויחנו, ויסעו מדופקה ויחנו בעלוש, ויסעו מעלוש ויחנו ברפידים. יש נסיעה וחניה. המקום היחיד שלא מופיע חניה הוא באילים. ויסעו ממראה, ומה כתוב? ויבואו אילימה. שואל בעל הטורים, למה כתוב ויבואו אילימה? אתה לא כתוב ויחנו באילימה. אומר בעל הטורים בפרשה סמאסי, ולא אמר ויחנו באילים, מלמד שלא היה בדעתם לחנות שם עד שנעשה להם נס, שראו י"ב עינות מים חנו שם. אומר רק לי יקר, למה? לפי שמצא קצר הוא ממראה עד אילים. זה הרי מסע קצר. כמה זמן המרחק? הוא פחות מיום הליכה ממראה לאילים. אז מה פתאום? ויסעו ממראה ויחנו באילים? אלא מה? כיוון שראו שם את ה-12 מבועים של מים ו-70 תמרים, אז הם חנו שם. כמה זמן חנו שם? 20 יום חנו באילים. אבל זה לא היה על פי התכנון. נו, אז כבר ישאלו אותי אנשים, הרי לא קמו וחנו סתם. כל החנייה עלתה על פי ענני הכבוד. אז מה פירוש דבר עשו? נושא לדיון, לא כרגע הזמן. אנחנו רוצים להוציא תועלת מהשיעור. נשאיר את הנושא הזה של העננים למועד אחר. בכל אופן, זה מה שכתוב כאן בדברי רבותינו. מוסיף הכלי יקר ואומר שהמקום אילים נקרא אילים על 12 עינות מים ו-70 תמרים. 70 ועוד 12 זה 82, ואילים בגימטריה 81, אם תוסיף לזה את הכולל, יש לך ביחד 82. עד כאן דברי הכלי יקר במקום. בא רבינו בחיי ואומר, רבותיי, אני רוצה להגיד לך מה זה אילים, אני אגלה לך את הסוד של רב נחוניה בן הקנה, אני אסביר לך למה חנו שמה. אחד התגליות הכי גדולות שהיה לעם ישראל, היה במקום הזה שנקרא אילים, ולכן קנו לו בשם אילימה. אילימה, אותיות אלוקים. הם ראו שמה מחזה שנקרא מחזה אלוקים. אלוקים בגימטריה, אותם אותיות של אילימה, וזה מה שכתוב במדרש רבי נחוניה בן הקנה. מה כתוב? אומר רב נחוניה בן הקנה, את כיסא הכבוד מקיפים 12 מלאכים, 3 לכל רוח, ומסביבם 70 מלאכים כנגד 70 האומות. כך מבנה כיסא הכבוד. אם זה המבנה של כיסא הכבוד, הם באו וראו שם 12 עינות מים כנגד 12 המלאכים המקיפים את הכיסא, ו-70 תמרים כנגד 70 אומות העולם. אומר רבינו בחיי, גם אצל יעקב אבינו זה אותו מבנה. מי שזוכר בפרשת ויחי במדרש, כתוב בחז"ל שיעקב אבינו לפני שהוא נפטר, הוא ציווה בדיוק מי לוקח אותו ומאיזה צד הוא עומד.
ובשעה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו בפרשת במדבר, איך לסדר את עם ישראל סביב למשכן, אמר משה, יהיה מחלוקת. אמר לו הקדוש ברוך הוא, שום מחלוקת. יעקב אבינו כבר ציווה, יש להם ציווי מדויק איפה כל אחד חונה. יוצא, אומר רבינו בחיי, שיעקב אבינו גם כן ציווה כך לשאת את מיטתו, שלוש מכל צד, ומיעקב אבינו שהם 12 יצאו 70 נפש, וזהו כנגד המהות של יעקב אבינו. ויעקב אבינו, אומר רבינו בחיי, נקרא בשם כל. למה כתוב בפרשת וישלח ויקרא לו כל אלוקי ישראל? מי קרא לו כל? הקדוש ברוך הוא. אז יעקב אבינו נקרא בשם כל, כמו שכיסא הכבוד מסובב עם שלוש לכל רוח, גם אצל יעקב זה מסובב לשלוש לכל רוח. כמו שאת כיסא הכבוד מסובבים 70 מלאכים של פמליה של מעלה כנגד 70 אומות, גם יעקב אבינו ירד למצרים ב-70 נפש. עד כאן הגילוי שהרמב"ן כותב, גילוי נפלא שמופיע במדרש רב נחוניה בן הקנה, הוא לא רוצה להתייחס אליו. רבינו מחיה מתייחס לזה בהרחבה גדולה, מי שרוצה לעיין יעיין שם, ימצא שם דברים נפלאים. רבותיי, אני רוצה להתחיל נושא, ובעזרת השם יש לנו כאן ביאור נפלא לחיבור מראה עם מילים. רק לפני זה כל אחד שואל את עצמו, הקדוש ברוך הוא רצה את המספר 70, אז מה פתאום הוא שם שם 70 תמרים? הוא יכל לשים שם 70 תאנים, הוא יכל לשים שם 70 רימונים, יכל לשים שם 70 אתרוגים, לא חסר מה לשים. הקדוש ברוך הוא שם שם 70 תמרים, מה פתאום 70 תמרים? אז כל אחד יגיד לי, במדבר גדלים תמרים, זה מצוי בית שען, יש ליד אילת, יש קיבוץ שנקרא אילות, יש שם, ראיתי, קילומטרים של תמרים, אני חושב יצואנים גדולים של... אז כל המושבים שם בבית שען, באזורים האלה, מלא תמרים, אז זה האזורים, אז האזור של המדבר יש בו תמרים. יריחו, נכון? אז אלה הדברים שקשורים לעניין הזה של תמרים, אבל זה לא ככה. הקדוש ברוך הוא שם שם 70 תמרים כנגד 70 זקנים, כי כל זקן נקרא תמר. לא רק בגלל שהתמר אומר בשירה שלו בפרקי שירה, תמר מה הוא אומר? צדיק התמר יפרח. לא כתוב אבל סנהדרין כתמר יפרח, כתוב כצדיק התמר יפרח. משמע שיש קשר בין העניין של זקן, בין העניין של איש סנהדרין, לבין העניין של תמר. מה הקשר? ישנה הפטרה שאנחנו נקרא אותה, אני אומר אנחנו בני עדות אשכנז, בני עדות ספרד לא קוראים את השירה הזאת. השבת בהפטרה ישנם 52 פסוקים כמדומני. זה ההפטרה הכי ארוכה שיש לאשכנזים, למרות שאנחנו קוראים את מפטיר יונה ביום הכיפורים, זה נראה לנו, ברוך השם, מפטיר יונה, חצי שעה קריאה, אבל מפטיר יונה, נדמה לי שהוא בסך הכל, אם אני לא טועה, 48 פסוקים. זה סך הכל מה שיש שם. השירה של השבת, בן פורת יוסף על פי האשכנזים, 52 פסוקים. איך מתחילים האשכנזים? הם לא מתחילים משירת דבורה ותשר דבורה, הם מתחילים קודם. שם כתוב שדבורה הייתה שופטת את ישראל. איפה היא ישבה? איפה היא ישבה? תחת התומר. איך קראו לתומר הזה? תומר דבורה. למה ישבה תחת התומר? למה ישבה תחת התומר? אז הגמרא אומרת משום ייחוד. כך אומרת הגמרא. למה קוראים לזה תומר דבורה? אומר דעסקנים בעלי התוספות, קוראים לזה תומר דבורה, כי שם במקום נקברה דבורה מנקת רבקה. פרשת וישלח כתוב, ותמה דבורה מנקת רבקה, ותיקבר שם תחת... כתוב תחת העלון, לא כך כתוב שם. תחת העלון. ויקרא שמו אלון בחוט. כך כתוב. אומר דעת זקנים, במקום הזה שישבה תמר, ישבה דבורה, זה הייתה תחת התומר, ששם הייתה נקברה מנקת רבקה. מה פתאום משם ישבה לדון? בעזרת השם, אם יש שיעור בנביא, נסביר גם את זה. מה שנוגע אלינו, יוצא שהיא ישבה תחת התומר. היא ישבה תחת התומר משמע שלשופט יש קשר לתמר. אם הזקנים שהיו השבעים סנהדרין, שהם דנו את ישראל, הם ישבו 70 תמרים כנגדם, אתה מבין שתחת התומר שלה יש לזה קשר. טוב, רבותיי, בוא נתחיל בעזרת השם ללמוד את הסוגיה לאט לאט, ויזכנו הקדוש ברוך הוא שנסגור את כל הקצוות.
הייתי רוצה לעמוד על דבר נפלא שרשי כותב בתחילת המסעות במראה. הדברים לקוחים ממדרש תנחומה, שם זה מופיע ביתר הרחבה. רשי כותב, וישא משה את ישראל מים סוף. אומר רשי, וישא משה, הסיען בעל כוחם. שיתרו מצרים את סוסיהם בתכשיטי זהב וכסף ואבנים טובות, והיו ישראל מוצאים אותם בים. וגדולה הייתה ביזת הים מביזת מצרים, שנאמר, תורי זהב נעשה לך עם נקודות הכסף. זאת אומרת, מה שהוציאו ממצרים היה נקודות של כסף. מה שהוציאו מביזת הים היה תורי זהב, בן תורת יוסף. כל אחד יצא עם 90 חמורים לובים, מקדפי, לובים. ועל זה, זה היה כולו נקודות כסף. על זה עוד קומה, עוד קומה של מה שהוציאו מביזת הים. עוד קומה לא מספיק, כי אז זה יוצא בדיוק אותו דבר. אז עוד קומה וחצי. שתי קומות הוסיפו על החמורים הלובים האלה ממה שעושים ביזת מצרים, ביזת הים, בן פורת יוסף. משה רבינו צריך להסיע אותם בעל כוחם. לא רצו לזוז, בן פורת יוסף היה מוציא כל כמו כספומט. מוציא, למה שתלך? מחר סגור הכספומט. תחתוב מה שיש, משה רבינו גורר אותם, בואו כבר, מה יש לכם? מספיק. טוב, עד כאן דברי חז"ל הקדושים, מקורם בתנחומה. רבותיי, הייתי רוצה לשאול שאלה. בפרשת שבוע שעבר, בפרשת בו, מבקש הקדוש ברוך הוא ממשה רבינו, בקשה, דבר נא באוזני העם, וישאלו איש מאת רעהו ואישה מאת רעותה, כלי כסף וכלי זהב. אומרים חז"ל בגמרא במסכת ברכות, דבר נא, אין נא אלא לשון, בקשה. למה, מה היית חושב אחרת נא, מה זה יכול להיות? אם לא נע לשון בקשה, אז מה זה יכול להיות? לא מבושל מספיק. אל תאכלו מנונה. יש לכם עוד איזה רעיון. מה חשבת? דבר נע, אין נע ללשון בקשה. כי אחרת מה הייתי חושב? הכוונה נעו. מיד. דבר נע מיד. דבר מיד. מה זה מיד? אז יהיה מיד. לא, שלא תפרש לי מיד, אלא תפרש לי בבקשה. בבקשה זה גם מיד. עכשיו צריך לקחת. הבנתי, שלא יאמר אותו צדיק ועבדו ואינו אותם כי הם בהם ואחרי כן יצאו, ואם הצדיק לא יאמר, הקדוש ברוך הוא הבטיח. מה זה שלא יאמר? מה זה שלא יאמר אותו צדיק? שלא יאמר אותו צדיק, ואם הצדיק לא יגיד כלום, אתה לא צריך לקיים את מה שנשבעת. נשבעת לאברהם אבינו, נכון? וגם את הגוי אשר יעבוד לנו, ואחרי כן יצאו בחוץ גדול, הבטחת. הנה, תקיים, מה זה קשור? רבותיי, הקדוש ברוך הוא מתחנן. דבר נא בבקשה ממך, תעשה טובה, תבקשו איש מאת רעהו ואישה מאת רעותה כלי כסף וכלי זהב. והשם נתן את חן העם בעיני מצרים וישילום, ברוך השם. מה זה דבר נא? מה זה בבקשה ממך? כדי להבין את יסודם של דברים, ראיתי דבר נפלא בספר אוזניים לתורה, בפרשת בו. אומר הרב סורוצקין, בשנות ה-50, כשהיה פרשת השילומים מגרמניה, היה בעם ישראל מחלוקת האם לקחת שילומים מגרמניה או לא. אני לא הייתי אז, אבל על פי מה שהוא כותב, העם נחלק לשניים. חלק אמרו, בשום פנים ואופן לא לוקחים מהם. בשום פנים ואופן. אנחנו ניקח מהגרמנים, אנחנו ניקח מהם פיצויים, אנחנו נעזור להם לחפר על המצפון שלהם, שיתנו לנו כסף, בשום פנים ואופן לא. חלק אמר, בטח לקחת. למה לא? הרצחת וגם ירשת? גם יארגו אותנו, גם לא ייתנו כסף? שיתנו כסף. עם ישראל, אומר האוזניים לתורה, אומר משה, תעשה טובה, קחו מהם כסף. אומרים היהודים, מה? אנחנו ניקח מהם כסף? מהשכן שלי, המוסטפה הזה, עם מחשימו וזכרו. את הבן שלי לקח, שם בתוך הקיר, אני כסף ייקח ממנו, שיסרף. לא נוגע בשקל ממנו, לא מוכן. צריך הקדוש ברוך הוא להתחנן, תעשה טובה. דבר איתם שיקחו כסף. למה שלא ייקחו? יש שלט, המגיד תרנם, לא הולכים לך, תיקח. דבר נא. אם רק קח כסף, אומר, רק תגיד איפה זה נמצא, אני מכמה סכים להביא, אני מאמיס. למה צריך להתחנן? אומר האוזניים לתורה, עם ישראל היה למות סבל במצרים. אף אחד לא רצה לקחת כסף של מצרים.
אתה תהרוג את הילד שלי, אני אקח ממך כסף? הכסף של הידיים של מי שרצח את הילד שלי, זרק את הילדים שלי לים, ממנו אני אקח כסף? לא יקום ולא יהיה. צריך הקדוש ברוך הוא להתחנן בפני משה, דבר נא, תעשה טובה. תגיד להם שיתחו כסף וזהב, אני מבקש, אני מבין אותם. אני מבקש לך לדבר נא עינה ללשון בקשה. בבקשה שיקחו כסף. למה שיקחו כסף? הרי הקדוש ברוך הוא הבטיח. וגם את הגוי אשר יעבוד עודן אנוכי ואחריכם יצאו ברכוש גדול. אז בשביל זה הם צריכים לבקש כסף? בעוד 10 ימים, 20 יום יגיעו לארץ ישראל. בכניסה לארץ ישראל ימתינו לכל יהודי ולמשפחתו רכב מסוג ברינקס מלא בדולרים מהקרקעית של הרכב עד התקרה. דולרים זה לא שווה, יורו עד למעלה. יורו עד למעלה, 5 שקל יורו, למלא להם את כל הברינקס. יהיה מחלקה של ילומים, אבנים טובות. למה צריכים 90 חמורים לובים להעמיס אותם, לסחוב אותם ממצרים, לעבור איתם את ים סוף, כל ה-90 חמורים לובים, לשמור כל הדרך שהארגזים לא ייפלו? ואתם יודעים מה זה לסחוב 90 חמורים? תנסו לסחוב 3 חמורים. 90 חמורים לובים, כל אחד צריך להיות רמטכ"ל, פתאום לגרור מלהקה של חמורים, אחריי! כל אחד 90 חמורים, חוץ מזה שלכל ילד יש 400 ילדים. 400 ילדים יש לו בית ספר תקני לכל אחד, והחמושים עלו עוד 400 ילדים של משפחות אחרות, כל אחד יוצא לטיול עם 2,000 ילדים, וכל אחד עוד עם 90 חמורים. ריבון עד לכולם, מה אפשר לסדר להם? החמורים יחכו להם בכניסה לארץ ישראל. תן להם להסתדר עם הילדים, בשביל מה לסחוב חמורים? מה מונח כאן? והקדוש ברוך הוא מתחנן, תעשה טובה, דבר נא באוזני העם. ולא רק זה, הקדוש ברוך הוא עוד משכנע את פרעה, שלפני שהוא יוצא לרדוף אחרי בני ישראל, שישים על העגלות שלו תכשיטים ויעטר אותם בתכשיטים, וישים כלי כסף וכזהב ואבנים טובות ומרגליות. למה? אני רוצה שאתה תיכנס לים עם הדולרים, עם היורו, שהכל יהיה בתוך המים, ואחרי זה המים יפלטו החוצה את כל הדולרים. הרי מי הכניס לו את זה לראש? מי הכניס לפרעה לראש למלות את כל הקדוש ברוך הוא? למה? אני רוצה לתת להם עוד קומה שנייה. 90 חמורים לובים לא מספיק. נתן להם קומה שנייה, יהיה תורי זהב על נקודות הכסף. עוד קומה וחצי שתכשיטים מה שפלט הים, בן פורת יוסף. חבלים קושרים למעלה כל אחד, בן פורת יוסף. קושרים. מה הולך כאן? מה הולך כאן? בשביל מה צריך את זה? רבותיי, בשביל מה צריך את זה? אני רוצה לומר יסוד. היסוד כבר כתוב, הוא לא חידוש. ונלמד ממנו בעזרת השם דבר נפלא בעבודת השם. אין לי מה לדבר לציבור פה, כי כל הנושא שאני אדבר פה לא קשור לציבור. אז לכן אל תיקחו את זה באופן אישי, כי זה לא קשור אליכם. ישנו דבר שנקרא תאווה לכסף. לא קשור לציבור. טוב. יש מחלה חסוכת מרפא, שנקראת תאווה לכסף. יש דברים כאלה. גם אנשים שיש להם $1 מיליארד, או $10 מיליארד, הם לא מפסיקים לעבוד רגע אחד. יש להם $10 מיליון, יש להם 2 ילדים. והם עדיין עובדים וממשיכים לייצר מיליארדים של דולרים כל שנה. בשביל מה? בשביל מה אתה צריך את זה? ברוך השם, אתה כבר בן 50, יש לך $10 מיליון, מה אתה צריך את זה? בשביל מה אתה עובד? בשביל מה? אתה יכול לעזוב הכל, ללכת לכולל, ללמוד. מה זאת אומרת? הוא חייב לעבוד. המנוח חייב לעבוד. שלמה המלך אומר את זה בקהלת בפסוק אחד. אוהב כסף, לא ישבע כסף. מה זה אוהב כסף, לא ישבע כסף? באים חז"ל ומסבירים לך, אולי אתה לא מעודכן. יש לו מנה, רוצה 200. כדי שירצה 200, הוא חייב שיהיה לו מנה. אם אין לו מנה, הוא לא רוצה כלום. מתי מתחיל רוצה? כשיש מנה. בן אדם שאף פעם לא אכל מאכל. הולכים חתן קלה, אישה אף פעם הייתה גרה בכפר, לא מכירה את העיר, הולכים דרך חנות גרעינים, ברוך השם, אומר הבעל החדש לאשתו, בוא אני אתנה לך מעדן. קונה לה 100 גרם פיסטוק חלבי, בחיים שאתה לא אכלה פיסטוק חלבי. פותח לה, אומר, בבקשה, פותחת, בודקת שאין תולעים, מברכת, מכניסה לפה, אומרת, איזה טעם טוב הפיסטוק חלבי. תביא עוד אחד. אומר, לא צריך השני אותו טעם. גמר.
בחיים לא טעמה פיסטוק חלבי? היא לא יודעת מה זה. אם היא לא יודעת מה זה, תגיד, תביא לי פיסטוק. לא יודעת מה זה פיסטוק. אולי זה ארדוף. מה תאכלי? מתי בן אדם נהיה מסומם? מתי הוא נהיה מסומם? כשהוא בפעם הראשונה מכניס את הסם. עד שהוא לא מכניס את הסם, הוא לא מסומם. יגידו לך, שמה, אתה לוקח סם, אתה רואה רכבות, עננים, אתה נוסע, אתה טס, נמוך, 777, אתה נהיה מיליונר, אתה מחלק צדקה, הוא רכבות. אתה תיקח את זה? תפסיק, מה אתה נורמלי? מתי תתחיל לרדוף אחרי זה? אתה יודע מתי? בפעם הראשונה שהכנסת את זה לבריד, מיד אחרי זה אתה מכור. למה? כי טעמת את זה. יש כלל של יש לו מנה, רוצה. אם אין לו מנה, הוא לא רוצה. יגידו, שמע, יש לאכול ברבוריה את הכפר. לא, לא רוצה לאכול ברבוריה את הכפר, טוב לי לחם, עם גבינה צהובה. למה? כי אתה לא מכיר את זה. כשתכיר את זה, אתה תרצה, לא תכיר, אין לך מה לרצות. מתי אתה רוצה? כשיש לו מנה, רוצה. בשביל מה הקדוש ברוך הוא נתן את התאווה הזאת? שיש לו מנה, רוצה 200. של אוהב כסף, לא יצבע כסף. אומר אותו שלמה המלך במשלי, בוא אני אגלה לך את הסוד. אתה יודע מה הסוד? הסוד הוא כדי להעתיק את התשוקה לכסף, להעתיק אותה לדושה וטיירה, לטוירו ומצווה. איפה זה כתוב במשלי? אומר שלמה המלך, אם תבקשנה ככסף וכמטמונים תחפשנה, אז תבין יראת אלוקים ודעת אלוקים תמצא. אתה יודע איך אתה תלמד תורה? אם תחפשנה ככסף, תבקשנה ככסף, וכמטמונים תחפשנה, אז תבין יראת השם ודעת אלוקים תמצא. אם אין לך כסף, אתה לא יודע מה זה שיהיה לך תאווה לכסף. אם אין לך תאווה לכסף, איך יהיה לך תאווה לתורה? אין לך תאווה. כי הקדוש ברוך הוא תאווה באדם תאווה לכסף, כדי לנתב אותה לרוחניות. אוהב כסף, לא יסבע כסף, זה משה רבינו. איך אתה מסתדר, אוהב כסף, לא יסבע כסף, זה משה רבינו? זה משה רבינו שעליו נאמר, אוהב מצוות, לא יסבע מצוות. שנאמר, אז יבדיל משה שלוש ערים בעבר הירדן, מזרח השמש. אומרת הגמרא, כל זמן שאין ערים שבארץ ישראל קולטות, אין ערים שבעבר הירדן קולטות. אז למה אתה מבדיל ערים? אומר משה, חצי מצווה, רבע מצווה, לתפוס. מה? יש לך להרוויח, אתה יכול להרוויח נצח, לא תתפוס? אומרים חז"ל, זה מה שנאמר, היי אלמה כבי אילולה דמיה. העולם הזה דומה לעולם שמחות. חטוף ואכול, חטוף ואכול. אדם בא לחתונה, מגיע בעשר. הגיע מאוחר, אומר למצר, יש משהו לאכול? אומר, כן, שניצל. אומר, מה, זה המנה היחידה שנתנו? אומר, לא, נתנו מוסקה בשבע. נתנו בורק על שבע וחצי, המרק רוטונים בשמונה ורבע. אחרי זה נתנו מוקפצים. נשאר שניצל, אתה רוצה, ניתן לך. אומר, לא, אני רוצה מוסקה. מוסקה, תבוא בשבע. באת בעשר, יש שניצל. למה נקרא שמו שניצל? שניצל מהחתונה של אתמול, מהחתונה של שלשום. וכל הזמן זה ניצל עד שהוא נגמר. לכן מביאים אותו כל פעם מה שניצל מהחתונה הקודמת, מביאים אותו עוד פעם. רבלה, אם אתה רוצה מוסקה, תבוא בשבע. בעשר אין כבר מוסקה, בעשר יש רק מה שניצל מהחתונה של אתמול, זה מה שיש. משה רבינו אומר, חצי מצווה, רבע מצווה, תחטוף. אתה רוצה מוסקה, לא תמיד יש מוסקה. יש חצי מצווה, אז יבדיל משה, חצי ערים, אני אחטוף. רבותיי, אדם שתאב לכסף, יבוא אליו מישהו, סוגר בשבע את החנות, עם החנות שלו, נכנס בן אדם, אומר, סליחה אדוני, סליחה, הוא כבר סוגר, הוא מוריד כבר את הריצ'רה של החנות למטה, אומר, סליחה, אומר, אני רוצה לקנות חולצה ושתי גרביים. מה יגיד לו, אדוני, סגרתי? יפתח את החנות, משחרר את האזעקה, כמה הרווחת על שתי גרביים וחולצה? 50 שקל, 60 שקל, בשביל זה אתה פותח? מה קרה? 60 שקל, אתה יודע מה זה 60 שקל? מה קרה? 60 שקל, מה קרה? מה אתה רז? אוהב כסף, לא יסבע כסף. הוא ירוץ, אדוני, גם אם הוא יסגור כבר את הכל ויתעתק, יבוא בשביל רק גרביים, הוא כבר מפתח. למה? זה המושג של אוהב כסף. אומרים חז"ל, בשביל מה הקדוש ברוך הוא נתן את זה? כדי שנעתיק את התאווה הזאת לכסף לתורה. אם תבקשנה ככסף וכמטמונים תחפשנה, אז תבין יראת השם ודעת אלוקים תמצא. רבותיי, אם אלה פני הדברים, נחזור לפרשת בו. הקדוש ברוך הוא הולך לתת לעם ישראל תורה. עבד אין לו שום תאווה. מתי יש לך תאווה לכסף? כשיש לך מנה. מי היה במצרים?
כל אלה שנולדו במצרים לא ראו שקל בחיים שלהם. כולם נולדו לתוך עבדות מצרים. עבדים! זכרנו את הדגה ואת הכישועים ואת הבטיחים שאכלנו במצרים. מה הם יודעים? גמרו לאכול, אמרו, תן משהו, בבקשה. נתן להם אכול דגים, הבטיחים, כישועים, בבקשה, תאכלו. כסף? מן דחר שמי כסף. עבדים יש להם כסף? תגיד תודה רבה שקיבלת אוכל, לא קיבלת מכות. מן דחר שמי כסף? תגיד לעבד, תישאר בעבדות שלך עוד חצי שנה, תקבל פרס 50,000 שקל. תגיד, עזוב אותי מהכל, תן לי לצאת החוצה, רוצה לצאת לדרור, תן לי חופשי, רוצה ללכת לעבור את הכביש בלי משטרה מאחוריי. זה מה שהוא רוצה. אומר הקדוש ברוך הוא, עם כל הדרך להגיע לאהבת השם, בנויה, אם תבקשנה ככסף וכמטמונים תחפשנה, איך אני יכול לתת להם תורה? איך אני אתן להם תורה? אין להם שום חשק לכסף. אם אין להם חשק לכסף, איך נפיל? אם תבקשנה ככסף, אין להם תבקשנה ככסף. איך זה עובד? צריך שיהיה לך בכיס 100 מנה. אם יש לך מנה, מה התוצאה הבאה? רוצה 200. אבל אם אין לו מנה, איך נדליק את המנוע? צריכים לדחוף את האוטו שישים ברקס, ידלק המנוע. איך ידלק? אם יהיה לו כסף בכיס, אז ידלק המנוע. דברנה, באוזניה, בבקשה ממך. לא רק בגלל אברהם אמינו, לא רק בגלל שהבטחתי להם, כי אני הולך לתת להם את התורה, ואם אין את תבקשנה ככסף וכמטמונים תחפשנה, אין לי מה להזיק איתם את התורה, אין מה לתת להם מצוות, הם לא ירצו את זה בכלל, כי צריך להעתיק את הרצון לכסף, להעתיק אותו לתורה. דבר נא באוזני העם וישאלו איש מת ראו, אישה מת ראותה. עושים טובה, כל אחד יושא עם 90 חמורים לובים. עכשיו יש להם מנה. בוא נראה עכשיו אם ירוצים את המתיים. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מכניס לפרו לראש, שימלא את כל הכרכרות שלו בכסף. כסף תמלא את תאתר את הסוסים בתכשיטים, שים כסף בתוך הסוסים. שח, כולם דוהרים לתוך ים סוף. דוהרים לתוך ים סוף, טובעים, הגופות נפלטות החוצה, ואחרי מתחילים לצאת דולרים. 10,000 דולר ארוז בבנדלה, וככה מתחיל לזרוק יורו והכל, תכשיטים, אבנים טובו. חוטפים, מעמיסים, מעמיסים, עוד קומה, עוד קומה. בשביל מה זה? רצה הקדוש ברוך הוא לדעת אם המנוע עובד. איך בודקים אם המנוע עובד? יש לו מנה, רוצה 200, נתתי 90 חמורים לובים, לא רצו 200. קפצו מיד מ-200 ל-400. כי כל מה שהוציאו ממצרים זה נקודות כסף לעומת אורי זהב. רצו, חטפו, חטפו, אומר, זה עובד. אם זה עובד, עכשיו אפשר ללכת לקבלת התורה. אם יש להם תבקשנה ככסף וכמה תמונים תחפשנה, אז תבין יראת השם ודעת אלוקים נמצא, עכשיו אפשר ללכת לקבול הסתוירו. וישא משה את ישראל מים סוף, תהלה, תלכו מפה כבר. כמה אתם צריכים, ברוך השם, הצפה של תשוקה לכסף. יש לו מנה, לא רוצה 200, יש לו מנה, רוצה 4,000. המנוע התחיל לעבוד כל כך מהר בתוך שבוע, שהם לא מוכנים לזוז מים סוף. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר להם, רבותיי, את כל הצימאון הזה, את כל הצימאון שאתם מרגישים עכשיו, לא מעבירים אותו לכסף. כי אם אתם נשארים עם הצימאון הזה בשביל כסף, אתם יודעים מה התוצאה. תבואו למרה, והמים שם מרים מאוד למי שנשאר עם תאווה לכסף. מי שנשאר עם תאווה לכסף, אתם יודעים מה קורה אחר כך? וישמן ישורון ויבעת. מזה מגיע עגל, מזה מגיע כל הצרות וכל העבירות. צריכים לקחת את אותו השתוקקות, את אותו צימאון לכסף, ומה לעשות איתו? אומר דוד המלך, צמאה לך נפשי, קמה לך בשרי, ברצייה ועייב בלי מים. את הצימאון הזה צריכים להעיף, להעביר לצימאון לתורה ולצימאון לדבקות בקדוש ברוך הוא. הלכו 3 ימים בלי מים. אמר הקדוש ברוך הוא, ככה זה נראה, שמשתמשים בצימאון לכסף, אך ורק לכסף, ולא מעתיקים אותו למקום הנכון. ומהו המקום הנכון? המקום הנכון הוא תורה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הביא אותם למורו, ולא היה שם מים לשתות. אומרת המחילתא, מה אמר הקדוש ברוך הוא? ויוריו השם עץ, הראו דברי תוירו שנים שלו לעץ. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כאן
שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו. תיקחו את כל התשוקה שלכם לכסף שהיה לכם בים סוף ותעבירו אותה לשמירת מצוות. איפה? שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו. שם נתן להם מצוות. למה נתן להם מצוות? עכשיו אפשר לתת לכם מצוות. עכשיו אתם כבר בשלים לקבל מצוות. עכשיו את התשוקה שלכם לכסף העברתם לדבר אחר, העברתם אותה עכשיו לטוירו. שם זה דבר טוב. אומר רק ליוקור, אמר לו תזרוק עץ מר לתוך מר. למה? ישנם בני אדם שבתחילת לימודם אינם רואים ברכה בעמלם. לא רואים ברכה. אנשים שמתחילת דרכם בגיל 5 כבר למדו, אז הם תואמים, תאמו מתחילה, לא מכירים משהו אחר. אבל בן אדם שרחמנא ליצלן טבע בים הממון, הוא מתחיל עכשיו, הוא מגיע לשיעור, הוא לא מוצא שום טעם בשיעור. יושב בשיעור, הוא מחכה כל הזמן לרבי חנניה בן עקשיא הגואל. מבחינתו כל שיעור שהולך זה מרה, המים מרים, הוא לא מרגיש טעם. אומר הקדוש ברוך הוא, קח את עץ התורה, עץ חיים מן המחזיקים בה, תחזיק חזק. בהתחלה זה מר, אבל סופה מתוק. התורה היא מתוקה מדבש, היא טובה יותר מכסף וזהב, יקורו היא מזהב ומפס רב, ומתוקה מדבש ונופת סופים. ההתחלה היא מרה, ההתחלה היא קשה, אבל הסוף הוא מתוק מאוד. זה היסוד שכתוב כאן. רבותיי, אם כך נוכל להבין יסוד נפלא ביותר. מיד לאחר מכן לוקח הקדוש ברוך הוא את עם ישראל לאלימה. מה יש באלים? באלים יש שם 12 מעיינות מים ו-70 תמרים. שאלנו למה תמר? התשובה פשוטה מאוד. הגמרא אומרת במסכת פסוחים, דף פ"ז עמוד ב', שורה אחרונה, פ"ח עמוד א', שורה ראשונה. לא הגלה הקדוש ברוך הוא את ישראל לבבל, אלא כדי שיוכלו תמרים ויעסקו בתורה. בבל, אומר רש"י, יש שם הרבה תמרים, לכן הקדוש ברוך הוא הגלה אותם לשם. למה? שיוכלו תמרים והתעסקו בתורה. מה הקשר בין תמרים לתורה? אומר הירושלמי במסכת תענית, פרק ד' הלכה ד', 40 שנה קודם שגלו ישראל לבבל, נטעו תמרים בבבל, כדי שיהיו להוטים אחרי מיני מתיקה. למה? שהיא מרגלת הלשון לתורה. המתוק מושך אותך, המתיקות מושכת אותך לעוד. אתה אוכל תמר אחד, זה לא מספיק. אכלת תמר, תן עוד אחד. זה מושך אותך לאכול. תמרים מזנזיים, אומרת הגמרא. זה מזין, אומרת הגמרא, זה מסביע. אתה אוכל תמר, זה מושך אותך לעוד. מיד אחרי מרה, שהקדוש ברוך הוא הצמיא אותם, הצמיא אותם כדי שיתאמו את הטעם של טוירו, לקחת את הצמאון לממון, ולהעביר אותו אל הצמאון לתורה. הביא אותם הקדוש ברוך הוא ל-12 עינות מים ו-70 תמרים. למה תמר? כי התמר הוא זה שמושך את הלב לתורה. בעזר השם יסבורך, בשבת הקרובה, שבת ט"ו בשבט, נתיישב כולנו לשולחן, מי שנוהג בליל, מי שנוהג ביום, כל אחד ואחד נוהג לאכול משבעת המינים שנתברכו בהם פירות ארץ ישראל. ידוע לכולם שהדבר שצריך לאכול, מה שכתוב במנהגים, זה לאכול את הפירות שנשתפכה בהם ארץ ישראל. הפירות שנשתפכה בהם ארץ ישראל זה שבעת המינים, זה הדבר העיקרי. ולכן אבל דבר אחד צריך לדעת, תאנים יבשות אסור לאכול. אסור בתכלית האיסור. אין לך רב בארץ ישראל שאומר שאפשר לאכול את התאנים האלה. כל מי שפתח את התאנים והסתכל בזכוכית מגדלת, כל התאנים בשריות, הכל מלא בשר. בשר מת שנדרס על ידי בעיגולי טבלה, אז מחצו אותם, בפנים יש תולעים מתות, ואתה אוכל את זה בשרי, ודאי שאסור לשתות חלב אחרי זה, ודאי. לכן, ברוך השם, יש לנו 6 מינים שאפשר ליהנות מהם. יש לנו חיטה, אפשר לאכול שלווה, חיטה תפוחה. שעורה, אפשר לשתות בירה. גפן, אפשר לאכול צימוקים ולשתות מיץ ענבים. יש לך רימון, אפשר להשיג. תמר אפשר להשיג, ורימון גם אפשר להשיג, כל הדברים האלה ברי השגה. שאר המינים, מי שרוצה ברוך השם לאכול שבטי העדות לישראל, להודות לשם השם, מי שרוצה להודות יכול לקנות, ברוך השם יש חנויות שיש שם 300 מינים או 50 מינים, לא יודע כמה מינים שאתם רוצים, בן פורת יוסף, כל מיני מינים, אבל זה פירות שנשתפכה בהם טורקיה וארצות העמים, זה לא הפירות שנשתפכה בהם ארץ ישראל. השבת, שבת שירה, כתוב במשנה ברורה בשם חז"ל, כל מי שאומר שירה בשמחה, מוחלים לו על כל אבונותיו. רבותיי, מי מאיתנו לא מחכה למחילת אבונות? מי לא רוצה? המתנה הכי גדולה, מחילת אבונות.
מתי אנחנו יכולים להגיד שירת הים בשמחה? למה אנחנו לא אומרים את שמה מחילת הבנות? היית אומר לפני שופט בשר ודם. הולך לדון אותך על כנס של 5,000 שקל. לך, שמה, אם תגיד שירת הים בשמחה, הוא מוכל לך. אתה תגיד שירת הים, תרקוד כל הזמן. למה אתה אומר שירת הים? בכלל, אתה מרגיש כמו קפאו תאומות. אתה נמצא כולך בקפאו תאומות, אתה לא מרגיש כלום בכלל. הוא אומר שירת הים, מה יש לך עם שירת הים? למה זה? שאלתי פעם יהודי אחד, אז הוא אמר לי, שמה, בבוקר הוא אומר, קמים רבע שעה לפני התפילה. אתה מתעורר מגיע, אתה מתעורר רבע לשבע, שבע מתחילה התפילה, אתה מגיע בשבע. איך תהיה בשמחה? אתה עוד עצוב, למה התעוררת? איך תהיה בשמחה? אתה היה בדיקה, מה אני אומר? אלא מה אומר? שבת? שבת זה זמן שאתה לא עצוב. כי ברוך השם, אתה יושן ברוך השם בשפע. השבת אתה יכול להגיד בשמחה. נו, אז צריך כל שבת להרגיש בשמחה. אחת בשנה. שבת שירה זה השבת שקוראים את זה בתורה. לקום מוקדם, ללמוד את הפרשה הזאת. ברוך השם, אפשר ללמוד את שירת הים. מי שלא אומר את הפסוקים, מי שלא מבין מה הוא אומר, הוא לא מתרגש ממה שהוא אומר. אם היינו מבינים מה אנחנו אומרים, היינו קופצים משמחה. סיפר פעם איזה יהודי אחד, לאיזה אדמור, הוא אמר לו שחסידים במקום מסוים, הם כאלה דבוקים בקדוש ברוך הוא, שהם אומרים שירת הים, הם נכנסים כל כך עמוק לתוך השירה, שמרימים את המכנסיים שלא ירטבו. הם אומרים בכזה התלהבות, שמרימים את המכנסיים. אמר לו האדמור, זה שום דבר לא. אם היו דבוקים בקדוש ברוך הוא, לא היה אכפת להם שזה נרטב. אם אכפת להם שזה נרטב, שהם דבוקים בניקוי יבש. הם לא דבוקים בקדוש ברוך הוא. להגיד שירת הים בשמחה, רבותיי, אדם לא יודע, אומר שיר השירים לפני שבת. לסוסתי ברכבי פרות דמיתיך רעייתי. אמרת, הבנת פעם מה אתה אומר? דמיתיך רעייתי, אשתי דומה שתי טיפות מים לסוס של פרות. תגיד אשתך, אתה חוזר עכשיו הביתה, תשמיע. הרב הזכיר פסוק לסוסתי ברכבי פרו, אדומה שתי טיפות מים לסוס של פרו. הוא לוקחת אותך עם הסוס של פרו, הולכת לספרה דדיינה שמחר פנוי, ומשחררת אותך ביחד עם הסוס. מה אתה אומר פה? אתה מבין מה אתה אומר? אם תבין מה זה קיבה סוס פרו ורכבו פרשה בים, תקרא מה כתוב בחזל, מה עשה הקדוש ברוך הוא, אז תבין מה זה סוסתי ברכבי פרו. אף אחד לא מבין מה הוא אומר. אומרים את זה כרגילות שיר גלישנה, אז לא אומרים את זה בשמחה. אדם שירגיש איזה קיר בסלויקים היה בשיר הסיים. מה כל אחד הורה באצבע ואמר, זה קיילי ואנבייו. נוכל לומר שירה בשמחה, נאמר שירה בשמחה, אם אכלו אבונותינו ונזכה כולם לשבת שלום ולטו בשבת שמח.